שלום לכולם, אני ינון נוסבאום, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בנושא עיבוד אותות ותקשורת באמצעות MATLAB וסימולינק. בוובינר הזה אנחנו נדבר על שימוש במטלאב, לצורך למידה עמוקה של אותות חד מימדים, במקרה שלנו אותות תקשורת, נדבר על אתגרים בעבודה עם Deep Learning באותות ואיך מטלאב יכול לעזור לנו אה, על גישות שונות לבניית רשתות. אז בואו נתחיל. הנושאים העיקריים מעבר לכותרת של למידה עמוקה של אותות תהיה ה-workflow שלנו, כלומר איך אנחנו ניגשים בכלל לכל התהליך והדוגמה המרכזית שלנו תהיה אה, זיהוי אפנוני אותות תקשורת, איך אנחנו מבצעים את הזיהוי הזה ובאמצעות למידה עמוקה מצליחים לסווג את האותות בסופו של דבר בצורה אוטומטית. בימינו זה כמעט בלתי נמנע לא להיתקל ביישומי AI. יש לנו פה uh, מספר דוגמאות ליישומים בתעשיות שונות, uh, אם זה תעשיות שהן יותר צבאיות, או uh, תקשורת, או קונסיומר אלקטרוניקס, uh, תעשיות uh, רפואיות, תעשיות רכב, רכבים אוטונומיים, בכלל באוטומציה של תעשייה, אם נשים לב, העניין המשותף של... כל התעשיות האלה הוא שהדאטה שלהם הוא לא תמונות אלא אותות, אותות חד מימדיים שמגיעים מסוגים שונים של סנסורים כמו מיקרופונים, מכ"מים, מקלטים, מקלטי תקשורת, אקסלומטרים, חיישנים שונים של רעידות ועוד קולטנים שונים, כולם סך הכל אותות. אנחנו uh, נדבר בנושא אחד ונראה דוגמה אחת על אותות תקשורת, אבל צריך לזכור שאותות זה אותות. נכון שיש דברים שאנחנו נהיה בהם יותר ספציפיים כשאנחנו באים ללמוד את האות, אבל כולם כולם uh, סוגי למידה אפשריים. משהו שאנחנו צריכים תמיד לזכור כשאנחנו באים לדבר על Deep Learning זה שאם רוב הדיבור או ההייפ בדרך כלל כשאנחנו מדברים על למידה עמוקה זה על הפיתוח של הרשתות הכי טובות שנותנות את התוצאות הכי טובות באחוזי דיוק גבוהים וכן הלאה שזה נכון זה חשוב מאוד אבל לא פחות חשוב מזה, זה כל התהליך עצמו, מקצה לקצה. זה אומר איך אנחנו ניגשים לדאטה שלנו, איך אנחנו משיגים מספיק דאטה, איך אנחנו יוצרים מהדאטה הקיים לנו עוד ועוד אה, עוד דאטה ללמידה, איך אנחנו אה, יכולים לעשות אוגמנטציות לדוגמה, איך אפשר לבצע לייבלינג. כן, אותות ודאטה שיש לנו ללא לייבלינג לא יעזור לנו יותר מדי. איך אנחנו יכולים לעשות פרי פרוסס לאות עצמו בכלל, לעבד אותו ולהשיג את הדאטה הטוב ביותר לצורכי למידה? ואיך אפשר uh, לעשות את ה-deployment בסוף, איך אפשר uh, להטמיע את האות, האם לאיזה לא, שהן תוכנות, אפליקציות שהן איזושהי תוכנה סגורה, או שאנחנו רוצים uh, להטמיע אותה אמבדד על כרטיסים, על רכיבים, או לקחת את uh, מה שיצרנו ולייצר ממנו קוד uh, C, לדוגמה, או C++, כדי uh, להריץ אותו כחלק ממשהו... Uh, גדול יותר. כל התהליך הזה יש לו מענה מטלבי. עכשיו נגיד בדוגמה הזו שאנחנו הולכים לדבר עליה, אנחנו נדבר על היכולת לבצע זיהוי לאפנון של האות. כוונה היא לקלוט אות תקשורת מהאוויר ולדעת לסווג, לזהות, לתת. איזה אה, סוג אפנון האות הזה שאותו אנחנו קלטנו. האתגרים העיקריים שלנו כאן במקרה הזה הם אה, שדבר ראשון אנחנו צריכים הרבה מאוד מאוד אותות. כמו כל דיפ-לרנינג, אה, כמו כל פעם שאנחנו רוצים לאמן איזושהי רשת ללמידה עמוקה, אנחנו צריכים כמות גדולה ביותר של דאטה. להשיג את הדאטה הזה זה לא משהו שהוא תמיד קל והוא עלול גם להיות מאוד יקר. זה אומר במקרה כמו שלנו, אנטנות משדרות, אנטנות קולטות, שדרים שאנחנו יכולים לקחת אותם, ואנחנו מדברים על מאות אלפי, כן? אם אנחנו רוצים לסווג כמות נכבדה או נכבדת של אפנונים, אז אנחנו יכולים לדבר על הרבה מאוד מאוד אותות שצריכים לעבור ושאנחנו צריכים לשדר ואנחנו צריכים לקלוט ולהקליט, ולא רק זה, האותות, אנחנו לא נרצה ללמוד אותות אידיאליים, סביר להניח, המטרה היא לא תהיה לייצר איזשהו אפנון בתנאי מעבדה, המטרה תהיה דעת ולסווג אותות ששודרו גם בסביבה רועשת, גם uh, בסביבה עם מולטיפאס uh, או uh, בסביבה שעוברת מעל uh, מים או בעננות, בערפל, הרבה מאוד סוגים שונים של אותות שלהשיג כל הסוגים האפשריים, עכשיו להצליח להקליט את כל הסוגים האפשריים יכול להיות מסובך. מאוד uh, מסובך ויקר, והמטרה שלנו כאן בין היתר היא להצליח להתגבר על הקושי הזה. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נייצר את האותות בעצמנו. אנחנו נייצר את האותות בעצמנו, אפשר לראות כאן תמונה של שני פלוטו SDRים שאנחנו בסוף, זה מה שנעשה, אנחנו נשדר אותות. ונקלוט את האותות וננסה לסווג את האפנון של האותות אבל בעוד האותות שאנחנו נסווג יהיו אותות אמיתיים משודרים לכל דבר ועניין האותות שאנחנו נלמד אותם יהיו אותות שאנחנו נסנטז באמצעות המטל"ב כן? עם ה-Communication toolbox של מטל"ב אנחנו נייצר אותות ונלמד את הרשת את אותם אותות תקשורת שאפילו שמעולם לא שודרו ולא נקלטו, הם יהיו הבסיס לרשת שאחר כך תסווג אותות אמיתיים שנקלטו מהאוויר. למה אנחנו צריכים בכלל לסווג איך האותות שלנו מאופננים? יכול להיות הרבה אה, סיבות, אם ניקח לדוגמה אה, לוחמה אלקטרונית או קומינט. אה, כן, אם אנחנו מתעסקים במודיעין, ניהול של הספקטרום, או עוד הרבה סיבות צבאיות ואזרחיות. מה היו הצעדים שלנו, איך אנחנו בכלל נבנה את המערכת הלומדת שלנו. קודם כל, אנחנו נראה איך אנחנו מייצרים את הדאטה. כמו שאמרתי, אנחנו, זה דאטה שאנחנו מייצרים. בניגוד לאפשרויות של לייבא דאטה קיים או לעשות כל מיני אוגמנטציות לדאטה קיים, אחר כך איך אנחנו מתכננים את הרשת, שיטות אפשריות, אחר כך האימון של הרשת עצמה ובניית המודל המתאים, ובסוף אנחנו נראה את הדוגמה, איך אנחנו מצליחים לקלוט אותות רדיו ולסווג באמצעות הרשת. האפנונים שאנחנו נתעסק בהם יהיו 11 אפנונים שונים, שמונה דיגיטליים, שלושה אנלוגיים, bpsk, qpsk ועוד ועוד. אנחנו נוסיף מספר סוגי רעשים. רעש לבן, איכות רייס, אופסטים, גם של הפאזה, גם של התדר, ואנחנו נייצר את האותות האלה, את הדאטה בעצמנו, אנחנו נייצר 110 אלף אותות, כלומר עשרת אלפים. מכל אחד מהאפנונים, כשאנחנו נחלק אותם באופן אוטומטי ל-80% עבור האימון עצמו, 10% לצורכי ולידציה תוך כדי אימון, ועוד 10% לצורכי טסט, כדי לראות שבאמת לא היה לנו איזשהו אוברפיטינג, ושהרשת של שלנו הצליח, תצליח לפעול גם על אותות שעליהם היא לא התאמנה. עוד נדבר על האפשרויות לייצר רשת. שתי האפשרויות העיקריות הן או לייצר רשת באמצעות קוד. הדרך הקלאסית, מכניסים את השכבות שאנחנו מעוניינים עם המאפיינים השונים של כל שכבה, כשדרך נוספת היא להשתמש בדיפ נטוורק דיזיינר. דיפ נטוורק דיזיינר זה אפ מטל"בי שמאפשר לנו לייצר את הרשת בצורה גרפית. עם ממשק של דרג ודרופ וככה אפשר לייצר רשת כאילו, אנחנו יצרנו אותה באמצעות קוד למי שמעדיף לא לגעת ולא להתעסק עם הקוד. אחרי שיצרנו את הרשת, אנחנו תמיד uh, יכולים להפעיל את ה-Deep Learning Network Analyzer שבודק עבורנו שהרשת באמת מסוגלת עכשיו אה, לבצע את התהליך של הלמידה שלמענו היא נוצרה, שאין איזה שהן שגיאות, שכל הגדלים תואמים, שכל השכבות מחוברות זו לזו. אם רשת לא מסוגלת בכלל לרוץ, הוא ייתן לנו ארור, אם לדעתו הרשת כן אה, אפשרית שהיא תרוץ אבל לדעתו היא לא תעשה את מה שאנחנו התכוונו שהיא תעשה אז אנחנו נקבל איזושהי אזהרה או וורנינג ובמידה והכל לדעתו תקין אנחנו לא נקבל לא את זה ולא את זה ונוכל רק לראות איך הרשת בנויה ולרוץ עליה. אחר כך אחרי שיש לנו רשת אנחנו נתחיל את תהליך הלמידה. כאן כשאנחנו נעבור ונסתכל על הקוד, אני לא אתן למחשב באמת לבצע את הלמידה עצמה, כי זה לוקח זמן, שהוא מעבר לזמן הוובינר הזה, שחבל, חבל עליו, אבל זה הקלטה של הרצה ושל למידה שבאמת התרחשה עם הקוד הזה. אפשר ואנחנו גם נראה שאחוז הדיוק שאנחנו מקבלים הוא יחסית גבוה, כמובן אחרי uh, מספר הרצות, ניסוי וטעייה, שינויים, עד שאנחנו מקבלים את אחוז הדיוק שאנחנו חפצים בו. ובסוף גם נראה איך אנחנו יכולים לקבל את הטבלה הזו, את ה-confusion matrix. הטבלה הזו מאפשרת לנו לראות בין איזה סוגי אפנון הרשת התבלבלה. כלומר, אחרי שהרצנו את הטסט וראינו איפה היה דיוק, כאן באלכסון הזה הראשי אנחנו יכולים לראות אזורים שבהם ה-predicted class אכן טעם לטרו קלאס, אנחנו יכולים לראות לדוגמה שב-BPSK כל הפרדיקציות היו נכונות, אבל נגיד עבור 16 קוואם היו לנו 11 של שגיאה, okay? שזוהו כ-64 קוואם. למה זה טוב? זה נותן לנו את היכולת אם אנחנו רוצים לשפר את הרשת שלנו כי אחוז הדיוק לא מספיק גבוה, הוא מראה לנו מעבר לאחוז הדיוק הכללי של הרשת גם איפה בדיוק הרשת לא הצליחה, איפה אחוז השגיאות שלה היה יחסית גבוה. פה נגיד בין 16-Quam ל-64-Quam, הגיוני שיהיה איזשהו בלבול, אולי היינו צריכים להגדיג קצת את הפריים, אנחנו הלכנו על פריים של 1024, יכול להיות שהיינו צריכים להגדיג קצת את הפריים ואז היינו מקבלים אחוז שקיעה נמוך יותר. שוב, זה נותן לנו את המידע כדי לנסות להשיג ממנו את התובנה. יפה, אז בואו נעבור לקוד. הקוד שלנו, אנחנו יכולים לראות אותו כאן כלייב livescript יש לנו 11 קטגוריות שונות שעליהן דיברנו. לאות עצמו אנחנו... כאן ביצענו איזושהי פרדיקציה על הרשת שכבר אה, קיימת, ראינו שזה באמת אה, האות ששודר, אבל אני דווקא רוצה שנראה איך עוד לפני שאנחנו מבצעים את הלמידה, איך אנחנו מייצרים את האותות. כלומר אמרנו שאנחנו רוצים לייצר עשרת אלפים אותות מכל אחד מהאפנונים, ולקחת 80% שמהם אנחנו נלמד. לצורך כך אנחנו מכניסים את הנתונים השונים, כמו שמכניסים כל משתנה מטלבי, כאן יש לנו מי שלא מכיר עדיין בלייב אדיטור, אפשרות לשים כל מיני כפתורים, תפריטים נגללים וכן הלאה, זו לדוגמה כאן של קוד שאנחנו רוצים לבצע בצורה אחת אם אנחנו מעוניינים להריץ את הרשת וללמוד אותה, בצורה אחרת, אם אנחנו מעוניינים רק להדגים. פה אני אומר לו, תשתמש ברשת שכבר אנחנו יצרנו אותה מראש. אם uh, הייתי אומר לו, train network now, אז הוא היה מייצר לי עכשיו את אותם עשרת אלפים אותות. ברגע שלו, אז הוא מבצע משהו אחר ומייצר רק 500 לצורך הדוגמה. הגדרות נוספות. כמו אחוז הטריינינג, אחוז הטסט, כמה דגימות יש לנו בפריים, כמה לסימבול, תדר דגימה, תדרים מרכזיים לאותות הדיגיטליים, לאותות האנלוגיים. ואחר כך אנחנו נרצה להגדיר את הפגיעות שאנחנו נעשה לאותות שלנו. לדוגמה, אותות של, שאנחנו להוסיף להם רעש לבן באמצעות הפונקציה הזו, אותות שאנחנו להוסיף להם איזשהו אה, ניחות רייסים, רייסן מולטיפאס, אז גם אנחנו נשתמש בסיסטם אובייקט הרלוונטי. אם אנחנו נרצה להוסיף את האופסטים שלנו, אז גם כאן. כל מיני אופסטים, אופסט של התדר, את כולם אנחנו מבצעים באמצעות האובייקטים, כשבסופו של דבר יצרנו פה איזשהו אובייקט שכאן אנחנו יצרנו אותו, שמוסיף את הפגיעות האלה באות בעצמו. אפשר לראות, אם נפתח אותו רק רגע, אז אפשר לראות כאן שיש לנו את האובייקט, LperMode-Glass-Test-Channel, ואנחנו יכולים לראות מה אנחנו רוצים להוסיף לאותות, מה הוא מקבל כאינפוטים. את כל הכישורים לקבצים האלה אתם תוכלו לקבל, נאפשר לקבל כישורים אליהם. אז לא ניכנס עכשיו לרמת השורה, אתם מוזמנים כמובן להסתכל עליהם אחר כך לעומק. ובמידה ויש שאלות, אז אני תמיד אה, לפנות ולשאול. בכל נכון מקרה זה אובייקט שאותו אנחנו נעביר על האותות שלנו. הכנסנו בהתאם לאובייקט שיצרנו את הנתונים השונים. יצרנו את האובייקט הזה של Channel, שנותן לנו כל מיני נתונים. ואחרי שיצרנו את הצ'אנל שפוגע לנו באותות, אנחנו יכולים לייצר את האותות עצמן. איך אנחנו מייצרים את האותות עצמם? אנחנו, אנחנו הגדרנו מראש את הקטגוריות השונות שאנחנו מעוניינים בהן, ואנחנו הכנסנו אותם ל-Modulation Types, ועכשיו אנחנו יכולים לעבור סוג-סוג ולייצר אות גם כאן. אנחנו בנינו פונקציות רלוונטיות שמשתמשות בפקודות מתוך ה-Communication toolbox, לדוגמה ה-Helper-Mod class-Get Modulator, כן, שבודק איזה איפנון אנחנו אה, מעוניינים לפי הריצה שלנו אה, של האופיונים בקטגוריות, ועושה מודולוציות לאותות, בהתאם לסוג האיפנון שאנחנו מעוניינים בו, פשוט מריץ. את הפונקציה הרלוונטית. אחרי שיצרנו את כל זה והעברנו את האותות באובייקט צ'אנל שיצרנו, יש לנו אותות מוכנים ללמידה. אני גם כאן לא מריץ דקות כדי לייצר את... כל האותות מההתחלה, אבל זה בדיוק מה שהוא מבצע עבור כל אחד מהאפנונים האלה. כאן עשיתי פלוט לדוגמה אחת מכל אחד מהאפנונים. את חלקם אנחנו יכולים ממש לראות בעיניים את השוני, חלקם קצת יותר דומים, ו... דרך נוספת שבה אני יכול לייצג את האות היא באמצעות הספקטרוגרמה. גם כאן יצרנו איזושהי פונקציית עזרה שעושה לנו ספקטרוגרמה עבור כל אחד מסוגי האפנונים, אבל היצירה של הספקטרוגרמה עצמה היא מאוד פשוטה על ידי פונקציית ספקטוגרם. מה הרעיון של הספקטוגרמה? הספקטוגרמה בניגוד למה שראינו כאן, כאן אנחנו ראינו את החלק הממשי ואת החלק המדומה, שניהם יחד על אותם הצירים וזהו, אבל רק בזמן, כאן. אנחנו רואים שתי מערכות צירים ומערכת צירים שלישית. אנחנו רואים גם את מערכת הצירים של הזמן, גם את מערכת הצירים של התדר, וגם את מערכת הצירים של העוצמה, שפה באה בא לידי ביטוי בצבע. ועל כן אנחנו בעצם לקחנו עוד חד מימדי, ו... הפכנו אותו לתמונה, אנחנו רואים אזורים שונים בזמן, מה העוצמה שלהם בכל אחד מהתדרים, ויכול להיות שאנחנו נרצה דווקא ללמוד את התמונה בלמידת תמונה ולא את האותות בלמידה קלאסית של אות. אחר כך, אם אנחנו נמשיך לאותות שלנו, אנחנו יכולים לייצר סיגנל דאטה סטור, למה נועד הדאטה סטור. הדאטה סטור נועד על מנת לבצע פעולות על קבצים שכל אחד מהם הוא קטן מספיק בשביל להיכנס לזיכרון שלנו ושהמחשב יוכל לעבוד עליו ללא בעיה, אבל... כל המאגר הזה של הדאטה, אם אנחנו נטען אותו מראש, הוא עלול להיות כבד על הזיכרון של המחשב ולגרום לתקיעות. שוב אמרנו, כשאנחנו מדברים על ביג דאטה, אנחנו מדברים על... טיפ לרנינג של uh, הרבה מאוד מאוד אותות. במקרה הזה רק אנחנו מדברים על מאות אלפי, אבל אם היינו הולכים על איפנונים נוספים, ואם היינו רוצים עוד אותות uh, עם כל מיני סוגים שונים של פגיעות, אז כאן נכנס ha, במקרה הזה סיגנל דאטה סטור, ישנם דאטה סטורים נוספים, אנחנו עובדים עם אותות אודיו, יש את האודיו דאטה סטור, יש uh, את האימג' דאטה סטור, והדאטה סטור הזה הוא פשוט אומר, אוקיי, okay, אני לוקח את התיקייה הזו, כרגע רק מצביע עליה, יודע שיש לי תיקייה עם נתונים, יודע שהנתונים האלה הם רלוונטיים לי ואותם אני אצטרך לטעון ואיתם עליהם אני צריך לבצע איזושהי מניפולציה, אבל אני עדיין לא טוען אותם, כי אני לא רוצה לסתום את הזיכרון, אני זוכר מה יש לי שם וכל פעם שיהיה לי צורך אני אגש לאותו דאטה סטור, אטען את האות הרלוונטי אבצע מה שאני צריך, ואשחרר את הזיכרון, כשאני זוכר על מה עבדתי כבר ועל מה לא. וככה, ברגע שאנחנו צריכים לעבוד על מאה אלף אותות, אנחנו לא צריכים לטעון עכשיו מאה אלף אותות לתוך הזיכרון, אלא רק להצביע על האזור שבו נמצאים, והאותות האלה ייטענו רק לזמן הרלוונטי של העבודה. וישוחררו מהזיכרון ברגע שאין בהם יותר צורך. אוקיי, okay, כאן uh, יש לנו עוד איזושהי פונקציה שעוזרת לנו לקחת את האותות עם החלק הממשי ועם החלק המדומה ולייצר מהם יחד איזושהי מטריצה, שזו מטריצה שאחר כך אנחנו נלמד, אנחנו נבצע את השינוי הזה על כל האותות שלנו. כל, ברגע שאנחנו מייצרים את המטריצה הזו מכל האותות, מתוך אותו דאטה uh, סטור, זה בעצם איזושהי מטריצה ארבע מימדית של אחד כפול הסיגנל פר פר פריים שלנו, על שתיים uh, של הממשי והמדומה, על n, לפי כמות האותות. אחר כך אנחנו נחלק את האותות שלנו לפי טריינינג, שאמרנו שניקח 80% עבור הטריינינג, ולידיישן 10% וטסט 10%, הגדרנו את זה עוד בתחילת הקוד. גם כאן אנחנו משתמשים באיזשהו קובץ או סקריפט שיצרנו לצורך העניין. אבל אפשר לבצע את זה גם פשוט לפי פונקציית split each label, לחלק לנו לטריין, ולידיישן וטסט. אחר כך אנחנו יכולים לקרוא את האותות שלנו, שוב ככל שאנחנו קוראים יותר אותות יחד אז הזמן יתקצר, כי אנחנו לא נצטרך כל פעם לטעון לתוך הזיכרון ולמחוק, מצד שני זה יותר יעמיס על הזיכרון, יש לנו פה איזשהו trade-off, אחר כך אנחנו הולכים על רשת, במקרה הזה זאת תהיה רשת CNN, אני שוב פותח את הסקריפט הרלוונטי, גם כאן הסקריפט הזה לא חייבים, לא חייבים, זה סקריפט שעשינו לצורכי נוחות אבל אפשר לראות שפשוט אנחנו יוצרים פה בצורת קוד את הרשת שלנו כמו שראינו במצגת, פה יש לנו את השכבות השונות. שימו לב שלמרות שאנחנו לא דיברנו כאן על אימג' כן האינפוט שלנו הוא image input layer, למה? כי הכניסה כאן היא מטריצית, היא לא וקטורית, נכון? כי אמרנו שיש לנו את ה-i ואת ה-q, אז הכניסה כאן היא כניסת מטריצה, במקרה הזה כאילו ההתייחסות אל זה היא אל image, אפילו שלא באמת מדובר ב-image, ואחרי זה השכבות השונות, convolution, batch normalization, רליו, מקס פולינג ועוד הרשת כמו שאנחנו רצינו לייצר אותה. דרך נוספת לייצר את הרשת היא פה מתוך האפס, כמו שראינו מקודם, לפתוח את ה-Deep Network Designer, וה-Deep Network Designer יאפשר לנו לבצע את ההכנה של הרשת הזו, את הבנייה של הרשת באמצעות גוי. נלך פה על איזשהו בלנק ואם אנחנו רוצים להתחיל עם אימג' לייר ולהמשיך בקונב טודי לייר, לחבר ביניהם, לשים לכל אחד את הערכים שלו, כל זה אפשרי, בסוף אנחנו יכולים לייצא או OK כקוד שיהיה ממש כמו מה שאנחנו רואים כאן, לצורכי שילוב שינויים עתידיים וכאלה, או לייצא את הרשת לתוך ה-Rorkspace כרשת שאפשר כבר לבצע עליה או בעזרתה למידה. אם לדוגמה היינו רוצים לעשות את הלמידה בדרך אחרת שהיא לא סדי יש לנו גם שכבות LSTM שמאפשרות לנו את הלמידה החד מימדית. בסוף אנחנו נכניס את הקונפיגורציות של האפשרויות למידה. באפשרויות למידה אנחנו אה, יכולים להכניס דברים שונים, לדוגמה כמה אפוקים אנחנו רוצים, הכוונה אפוקים, כמה פעמים הדאטה שלנו ייכנס ללמידה חוזרת, מה מיני bed size ועוד ועוד. גם כאן יצרנו איזושהי פונקציה או איזשהו סקריפט שאנחנו משתמשים בו לצורך הנוחות שלנו, כן, אם, אם נפתח אותו, okay. אבל אנחנו נראה שהוא פשוט משתמש בפקודה Training Options. מכניס לתוכה את האינפוטים שלנו בדברים ספציפיים כמו ה-MAX Epoch וה-Mיני Batch Size אבל לדברים אחרים כמו learn rate drop period ו-learn rate drop factor הוא כבר מכניס את זה לפי מה שהגדרנו מראש וככה אנחנו יכולים להשתמש בפונקציה הזו ולהכניס לה רק את הדברים שמבחינתיים אנחנו נרצה מדי פעם אה, לשנות כשכל שאר האפשרויות פשוט אה, נשארות כשהיו אפשר לעשות גם ככה גם ככה אם היינו באמת אומרים לו לבצע את ה-Train אה, Now יש לנו פה עוד שאריות מאימון שבוצע היה מתבצע האימון היינו מגיעים לאחוז דיוק במקרה הזה הגענו לאיזה 95.6 אחוז של דיוק וכמו שאמרנו זה שבלמידה זה אחוז הדיוק המתקבל ותכף גם הוולידציה אנחנו רואים פחות או יותר תואמת, אז זה עוזר לנו, אם היינו רואים לדוגמה שהוולידציה לא מתכנסת או שהאימון עצמו, הלמידה לא מתכנסת, הם יכולים לעצור מבעוד מועד ולא לחכות את כל הזמן של הלמידה, אוקיי? Okay? ואחר כך אנחנו... יכולים לעשות את הטסט שלנו ולמדוד כמה הקלסיפיקציה שלנו הצליחה, איך אנחנו עושים את זה. פשוט עושים קלסיפיקציה על הטסט, לטסט יש לייבלים ידועים, נכון? לדאטה הזה שמבחינתנו, אנחנו פשוט הפרשנו אותו, זה עשרה אחוזים שהפרשנו אותם ובאותה מידה הם היו יכולים להיות עבור הלמידה. אז מאחר ואנחנו יודעים לאיזה לייבל הם שייכים, אנחנו יכולים לעשות איזושהי השוואה ולבדוק את אחוז הדיוק שלנו, ובסוף אנחנו יכולים לייצר את ה-confusion matrix, את ה-confusion matrix כבר יצרנו והעתקנו לכאן, כמו שאנחנו ראינו בשקף, שהשיגנו תוצאות לא רעות, אבל עם יכולת להביא איזשהו שיפור. אחרי כל זה, אחרי שיש לנו את הרשת שלנו, ואחרי שאנחנו כבר הגענו לאחוז דיוק שלדעתנו הוא אה, משביע רצון, אנחנו יכולים לעשות את ה-deployment. deployment במקרה הזה ראינו כל מיני סוגים שונים, אבל כאן אה, יש לי איזושהי אפליקציה שיצרנו באמצעות ה-mata App אה, Designer. שמאפשר לנו פשוט לקחת ולייצר אפליקציה בלתי תלויה, ממש קובץ אקזה שאפשר uh, לשלוח אותו לכל אחד, לא uh, תלוי במטלב, לא דורש איזשהו uh, רישיון מטלב. האפליקציה הזו, מה שאמרנו לה שאנחנו רוצים שהיא תעשה, זה ברגע שאנחנו מחברים את... שני ה-SDR פלוטואים, כמו שדיברנו בהתחלה, יש לנו אחד שמשדר ואחד שקולט. אנחנו נשדר אותו כלשהם, מאופננים בבחירה אקראית. אנחנו נדע איזה עוד שידרנו, מן הסתם כי שידרנו אותו, אנחנו נציג ב-transmitted waveform איזה עוד זה, וב-predicted modulation, אנחנו נציג מה הרשת שלנו זיהתה שהאות הזה, איך הוא מאופנן. אוקיי? Okay? אז ב מה אנחנו משדרים, בפרדיקטד מה, איך אנחנו מסווגים, וזהו, והנה פה יש לי ממש הקלטה של התצוגה הזו. אנחנו יכולים לראות את האותות שקיבלנו, IQ מול זמן, מה הטרנסמיטד, מה הפרדיקטד, ב-BPSK זה באמת uh, נותן תוצאות מאוד uh, יפות מבחינת הביטחון שלו. אם ישודרו פה, הנה ב-QPSK, אפשר לראות שמדי פעם יש לו איזה שהן מחשבות שאולי מדובר ב-8PSK, אבל יחד עם זו בעיקר האחוז דיוק שלו הוא יחסית גבוה מאוד. גם כאן, 8PSK, גם uh, לכניסה, גם ל-predicted זה משהו מזהה. זה מבחינת ה... נקרא לזה היכולות שעכשיו אנחנו ראינו, זה ממש על קצה המזלג, יש לנו עוד ועוד יכולות כשאנחנו מדברים על Deep Learning לאותות, Labeling. נכון לאותות עכשיו ברגע שאנחנו יצרנו את האותות האלה בעצמנו אז היה לנו uh, קל מאוד לקחת לשים את כולם באותה ספרייה ולתת לייבל uh, לכל האותות שנמצאים באותה הספרייה הספציפית uh, יכול להיות שאנחנו נקבל אותות שאין להם עדיין לייבלים זה לא אותות שאנחנו יצרנו זה אותות שאנחנו קיבלנו ממקור uh, חיצוני ואני רוצה לשים עליהם לייבלים, בשביל זה יש לנו גם את הסיגנל לייבלר, גם את האודיו לייבלר, שתי אפליקציות ייעודיות לעניין הזה, אם אתם uh, רוצים ישנם וובינארים uh, ייעודיים על כל אחד מהם, יש גם uh, דף בבלוג שלנו, uh, יש שם סרטונים על איך לבצע את ה-labeling. pre-process, יש לנו אה, ממש אה, אפליקציות לבצע את ה-pre-process. אה, זוכרים שאנחנו דיברנו על זה שזה חלק ב-workflow? יש לנו אה, אפליקציות לבצע את זה, גם על הנושא הזה יש לנו וובינאר אה, נפרד, אה, ועוד טכניקות שונות ל-feature extraction ועוד אה, טכניקות ל-deployment, לאוגמנטציה, כל אלה יכולות ש... הם חלק מהותי מכל ה-workflow כולו ועל כולם יש לנו גם פוסטים וגם ובינארים נוספים. כאן סיימנו את הוובינאר הזה, תודה רבה שצפיתם. מוזמנים לפנות בשאלות, אתם יכולים להירשם אם אתם רוצים לרשימת תפוצה שלנו, לקבל... עוד עדכונים על נושאים חדשים, טיפים, טריקים, אה, לינקים להרצאות, לסמינרים, אה, מצגות בנושא אימת לירשם להירשם לערוץ יוטיוב שלנו, לראות עוד סרטונים בנושא. תודה רבה לכם ולהתראות.